שלום לכולם. היום אנחנו נתחיל בתרגיל קטן ואז אנחנו נדבר קצת, בסדר? אז דבר ראשון אני רוצה שתעמדו עם הרגליים ברוחב הגן. זרמו איתי, בסדר? לעמוד כולם, אם אתם צופים בזה מהבית או מהעבודה, מישהו מסתכל עליכם, אולי קצת פדיחה, אולי תרצו ללכת למקום אחר, תעשו את זה, אתם יכולים ללחוץ פאוז, תגיעו לנקודה שאתם עומדים על הרגליים ברוחב הגן. סבבה? כולם שם? יופי. עכשיו אנחנו נתחיל. אני רוצה שאנחנו ניקח נשימה עמוקה פנימה והחוצה. אתם לא צריכים לעשות עם הידיים, פנימה עוד אחת והחוצה. מה שאנחנו נעשה עכשיו זה נרים את היד לגובה כתף ואנחנו ניקח אותה אחורה עם כיוון השעון הכי רחוק שאנחנו יכולים. בסדר? יאללה. עכשיו אני רוצה שתזכרו את הנקודה שהגעתם אליה. תחזירו את היד מאותו כיוון שהיא הגיעה ותורידו אותה. עכשיו אני מבקש מכם לעצום עיניים, שוב, זרמו איתי, מה אכפת לכם? עצמו עיניים, קחו נשימה עמוקה פנימה והחוצה. ועכשיו בדמיון, רק בדמיון, שוב תרימו את היד שלכם ותסובבו אותה עם כיוון השעון. קחו אותה הכי רחוק שאתם יכולים ותזכרו את הנקודה הזאת. עכשיו תחזרו מאותו כיוון שהגעתם ותורידו את היד. תשאירו את העיניים עצומות, קחו עוד נשימה עמוקה פנימה והחוצה, עוד אחת פנימה והחוצה. פעם שוב בדמיון, תרימו את היד שלכם לגובה כתף ותסובבו עם כיוון השעון, אבל לפני שאתם מסובבים אני רוצה שאתם תדמיינו שהגוף שלכם הוא כמו גומי. ממש תדמיינו שהיד שלכם יכולה להסתובב הכי רחוק בעולם, אפילו 360 מעלות, אוקיי? תדמיינו שהיא מגיעה הכי רחוק שאפשר. תרימו את היד, אני יודעת שכבר אמרתי לכם להרים אותה, ותסובבו אותה הכי רחוק שאתם יכולים. שימו לב לנקודה הזאת, תזכרו אותה. עכשיו תחזירו את היד מאותו כיוון שהיא הגיעה, ולהוריד. עכשיו תפקחו עיניים, קחו נשימה עמוקה פנימה, והחוצה, עוד אחת פנימה, והחוצה, ועכשיו, פיזית, לא בדמיון, תרימו את היד, ותסובבו אותה הכי רחוק שאתם יכולים, אחורה עם כיוון השעון. שימו לב לנקודה שהגעתם אליה, ותחזירו את היד מאותו הכיוון. ולהוריד. אני לא יודעת מה איתכם, היד שלי הגיעה הרבה יותר רחוק בפעם השנייה מהפעם הראשונה. רוב האנשים שאני עושה את התרגיל הזה עליהם גם מגיעים הרבה יותר רחוק בפעם השנייה מאשר בפעם הראשונה. והסיבה לכך היא מחשבות מגבילות. אנחנו חיים בעולם שיש לנו המון מחשבות מגבילות. אני לא יכולה לעשות ככה, אני לא אצליח לעשות את זה, מה יקרה אם אני אכשל, מה יקרה אם אני לא אצליח. המחשבות האלה, המגבילות, לא מאפשרות לנו אפילו להתקדם ולהצליח. מרוב שאנחנו כבר חושבים. עכשיו זה לא בכוונה, העולם שלנו הוא נבנה בצורה הזאת כי זה מה שאנחנו יודעים. וזה מה שאנחנו למדנו, זה משהו שגם מאפשר לנו לשמור על עצמנו באיזשהו מובן. הסיבה שבפעם הראשונה שסובבתם את היד, הגעתם רחוק, פחות רחוק מאשר בפעם השנייה, היא שאולי בפעם הראשונה אמרתם, זה הכי רחוק שאני יכול להגיע, אולי אני אפצע אם אני אמשיך עוד, יקרה לי משהו, עדיף זאת הנקודה, זה הכי רחוק שאני יכולה, וזהו. בפעם השנייה, אחרי שכבר דמיינתם את ההצלחה שלכם, הגעתם הרבה יותר רחוק, כי אתם ניטרלתם את המחשבות המגבילות. בדמיון שלכם כבר הצלחתם, והמוח שלכם קיבל את הפקודה הזאת, של אני יכול להגיע הרבה יותר רחוק, ואחר כך בשעת היישום הוא הצליח לעשות את זה, בגלל שאתם ניטרלתם את המחשבות המגבילות והמוח והגוף התאימו את עצמם. וזה קורה במלא מקומות בעולם. קחו ספורטאים אולימפיים, קחו שחקנים, בין אם זה משחק בסרטים או בסדרות או על הבמה, ובין אם זה שחקנים של כדורגל, כדורסל, מרצים מאוד גדולים, מנכ"לים של חברות, לפני שהם עושים את הפעולה, לפני שהם מבצעים את מה שהם אמורים לבצע, הם מדמיינים שהם כבר הצליחו. הדמיון הזה של ההצלחה נותן את הפקודה למוח שלנו שזה משהו שכבר נעשה, it's already done.
אני יכול לעשות את זה, כל מה שנותר הוא להוכיח. הרבה פעמים לפני ראיונות עבודה אומרים, מחקרים מראים שאנשים שעומדים בתנוחת ניצחון ומחייכים כאילו שהם כבר קיבלו את העבודה, הרבה פעמים נכנסים לראיון עם הרבה יותר ביטחון, והם אלה שמקבלים את התפקיד, כי הם נכנסו בתחושה שזה כבר קרה. זה מדהים לגלות את זה שברגע שאנחנו מנטרלים את המחשבות המקבילות שלנו, כמה אנחנו יכולים לעשות. וזה מדהים לחשוב כמה אנחנו מגבילים את עצמנו בעולם הזה עם המחשבות שלנו. אם רק נשתחרר מהדברים האלה ונדמיין רגע לפני שאנחנו רוצים לבצע איזושהי פעולה, אחוזי ההצלחה שלנו בוודאות יהיו גבוהים יותר. וזה כל מה שצריך לעשות. אנחנו גם צריכים לשנות את השפה שלנו, משפה של אני חייבת לעשות ככה וככה, מה יקרה אם אני לא אצליח ככה וככה, לשנות אני יכולה לעשות ככה וככה, זכיתי לעשות כך וכך. למשל, כשמגיע חשבון, במקום להגיד אני חייבת לשלם את זה, אפשר להגיד אני זכיתי לשלם את זה. איזה כיף שיש לי את האמצעים לשלם את החשבון. אתם מבינים מה אני עושה? אני משנה את השפה, אני משנה את המחשבה, ואז הדבר עצמו הופך להיות פחות גרוע. כשאנחנו שואלים את עצמנו מה אם אני אכשל, מה אם אני לא אצליח, אנחנו יוצרים מחשבות מגבילות. אם אנחנו נשנה ואני אגיד, אז מה אם אני אצליח? מה אם אני אקבל את העבודה הזאת? מה יקרה אם כל החלומות שלי יתגשמו? זה משנה את השפה, זה משנה את התחושה, ובאוטומט אנחנו מרגישים הרבה יותר טוב לגבי זה, ואנחנו מצליחים הרבה יותר. זה הכל עניין של פרספקטיבה, זה הכל עניין של גישה. אם אנחנו משנים ומעלימים את המחשבות המקבילות האלה, האפשרויות נפרסות לפנינו, והעולם הוא בהישג יד. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לשנות את זה. תודה על ההקשבה, אנחנו נדבר עוד על זה ועל דברים אחרים בהמשך. שיהיה לכולם המשך יום נפלא. ביי ביי.